שבת בבוקר, יום יפה, טו-טו-טו. סתם האמת, שם איזה גביר על הפנים. לא יום יפה, אבל כן יום מרגש. זה כבר הופך את זה ליפה. יש רוחות מטורפות בחוץ, וקר כמו לא יודעת מה. אבל זה לא עוצר אותי לצאת החוצה היום וללכת לאחד הדברים שכל כך חיכיתי להם. האמת שלא ישנתי טוב כי חשבתי על זה כל הזמן ואפילו חלמתי על זה. היה לי חלום ממש כאילו על איך זה קורה. האמת שהחלום הזה היה לא כל כך מציאותי כי חלומות אף פעם לא כאלה מציאותיים. נראה איך יהיה, אני מתה לדעת כבר. אז יש היום הקרנה מאוד מיוחדת של הופעת לייב של BTS. זה משהו שהוא ממש נדיר. שתבינו שזה אשכרה בינלאומי. מן הסתם לא יהיה כתוביות כי זה לייב. אנחנו הולכים לראות את זה קורה באותה שנייה שהם מופיעים. כאילו אנחנו בהופעת לייב, אבל אנחנו לא באמת בתוך ההופעה, אבל אנחנו כן, כי אנחנו רואים את זה דרך מסך ענק בקולנוע. בחיים לא יצא לי להיות במשהו כזה. זה כאילו רק אולמות נבחרים מכל העולם. אנחנו חלק מהם. וואו, ישראל על המפה. אני מקווה יום אחד באמת להיות בהופעה שלהם. ליטרלי לראות אותם בעיניים שלי. תגידו לי אם יצא לכם להיות בהופעה שלהם. קודם נתחיל מזה. תגידו לי אם אתם אוהבים את BTS. מי כאן ארמי? מי שעוקב אחריהם מספיק זמן יודע שאני ממש אוהבת אותם. התחלתי לאהוב אותם מדצמבר 2018. עשיתי בעצם סרטון שאני מנסה כל מיני טרנדים. מ-2018, זה היה בערוץ הראשי. בין הטרנדים, זה לא טרנד, זה לגמרי משהו שישאר כאן לנצח, והיה עוד לפני, אני פשוט לא ידעתי, וגם לא הכרתי. אז ניסיתי להקשיב למוזיקת קיי-פופ, כי אז זה היה מאוד פופולרי בארץ, והיום זה כאילו, הקהילה גדלה מיום ליום. והקשבתי לכל מיני להקות של קיי-פופ, ואני חייבת להודות שהלהקה שהכי משכה לי את העין, זאת BTS, וגם בלאק פינק. אני יודעת שזה הלהקות שבדרך כלל כולם אוהבים, אבל באמת פשוט הכי התחברתי למוזיקה שלהם. ומאז אותו סרטון, שמי היה מאמין שהסרטון הזה יגרום לי ככה להעריץ אנשים, אני זוכרת שהלכתי ליוטיוב להקשיב לשירים שלהם ולראות את כל הקליפים שלהם, כי אתם יודעים, אני נחשבת לחדשה, אני רק מ-2018. אם אני לא טועה, הם התחילו ב-2013, כשאני עוד התגייסתי לצבא. וכשאני מעריצה מישהו, אז אני ישר הולכת כאילו לראות כל מיני רעיונות שלהם, כזה לראות את האינטראקציה ביניהם וממש להכיר אותם. אני עדיין לא יודעת הכל, אבל אני לאט לאט כזה נכנסת לעניינים. אני אישית חולה על RM, תגידו לי, על מי אתם חולים? לא יודעת, אני פשוט אוהבת שהוא ראפר, ושהוא כזה מגניב, אני גם אוהבת את איך שהוא נראה, אני אוהבת את איך שהוא מתנהג, נראה לי הוא גם בגילי. כן, צדקתי, הוא בן 27, יפה, זכרתי נכון. גם נולד ב-1994, וגם אני. הוא המנהיג של הלהקה, וניקיטה ממש אוהבת ג'ימין. לפעמים אנחנו מקשיבים למוזיקה של BTS באוטו, וניקיטה זורם, כאילו לא אכפת לו. באמת איזה כיף שזכיתי בבחור שזורם עם המוזיקה שאני אוהבת. כי אני חייבת להגיד לכם, רוב החברים שלי לא אוהבים את BTS, בכלל הם לא אוהבים קיי-פופ. מי שממש גרמה לי להיכנס לתוך העולם הזה של קיי-פופ, זאת אחותי יעל, והיא ממש מלמדת אותי על הכל, כאילו היא ממש הקיי-פופ גורו שלי. הרבה מהחברים שלי וסתם אנשים שאני מדברת איתם על קיי-פופ חושבים שזה מוזר, ולדעתי לא, אבל תכלס מוזר זה מיוחד, רגיל זה משעמם. כל אחד והטעם שלו, אין דבר כזה המוזיקה שלך גרועה, המוזיקה שלי טובה. אז אני ממש מתרגשת כי זאת פעם ראשונה שאני הולכת להיות באירוע שקשור ל-BTS בארץ, כי אף פעם לא הייתי בקבוצת אנשים שאוהבים את BTS. אז אני מתרגשת סוף סוף להרגיש שייכת ושאנשים מבינים את התלהבות שלי ולמה אני אוהבת אותם, ואנשים כאילו התלהבו ביחד איתי ולא יחשבו שאני מוזרה. אני לא אשקר לכם, אני קצת לחוצה כי אני לא יודעת איך באמת הולך להיות. אני מקווה שאני באמת ארגיש שייכת. יו, וממש מסקרן אותי אם אני אפגוש חלק מכם. תהיה ממש מגניב אם אני אחגוג את ההופעה הזאת עם צופים שלי מהיוטיוב. אני מתה להכיר אנשים חדשים, אם זה אתכם או אם זה אנשים שלא צופים בתכנים שלי. אנשים כאילו שהם חלק מהקהילה הזאת של קיי-פופ, של BTS, וחפרתי, ואימא לי כמה פעמים אמרתי את המילה BTS בכל הוולוג הזה.
אני מצטערת. אתם יודעים מה? אני לא מצטערת. מי שלא טוב לו, יום טוב לו, סתם. אני אגיד לכם את האמת, אני בכלל לא תכננתי לצלם לזה ולוג היום. כאילו אמרתי, היום אני אהנה בלי מצלמות, בלי כלום. אבל הרבה מכם רשמתם לי באינסטגרם, כשאמרתי לכם שאני הולכת, שאתם לא יכולים לראות את זה כי זה יוצא ביום שבת. ובגלל שזה בלייב, אז אין אפשרות להעביר את זה ליום אחר. אז חלק מכם ביקשתם ממני שאני אצלם לכם את זה לסטורי, ואמרתי לעצמי, רגע, למה שאני לא אצלם ולוג? וכאילו, אראה להם ממש את הכל. אגב, מוזמנים לעקוב אחרי באינסטגרם. לא רציתי סתם לצלם לכם סטוריז, ואז זה כזה נמחק אחרי 24 שעות. אמרתי, יאללה, נשקיע. I'm so excited, וכן מצאתי מישהו מהרשת שהוא במקרה גם חבר מאוד טוב שלי שממש אוהב אותם והוא גם הולך להגיע היום, אביתרוש, שאם אתם זוכרים הוא מאפר אותי לפעמים ככה שאני לא אהיה לבד. זמן להתלבש. אין לי מרץ של BTS, אז חשבתי אולי ללבוש משהו סגול שיתאים, אבל אין לי ממש בגדים סגולים. נזרום, אולי זה. בעיה שיש עליו בוב ספוג, כאילו פטריק. אולי אני סתם כזה אוברטינקינג, ואולי אנשים לא יבואו בכלל בלבוש שקשור אליהם. אני לא יודעת, אני לא רוצה להיות כזה לא קשורה. אני הולכת לשחזר לוק שכבר לבשתי כמה פעמים. 3-4 ו... מיכל משחזרת לוקים מאז 1994. אני אוהבת לשחזר לוקים. יש לי כמה פריטים שאני פשוט חורשת עליהם בארון. אני יכולה לחיות עליהם. זהו. בסוף הלוק שלי לא קשור בכלל, אבל לא נורא. אתה יודע מה אני עושה עכשיו? אני מתאפלת? לא. שימי! השימי המפורסם שלי! שימי, רק שתדע שהרבה צופים אומרים לי שהם גם עושים שימי. תגידו לי אם גם אתם עושים שימי בעקבות הוולוגים שלי. אתה לא רוצה לראות את ג'ימין שלך? לא, לא הפעם. לא נורא, הוא במילה לא באמת יהיה שם. אתה לא מפספס. אבל אם זה באמת היה הוא? לא, אני לא באמת אוהב. אני חשבתי שכן, אתה שיקרת לי כל הזמן הזה. באמת, אמרתי דבר כזה פעם? לא, אבל תמיד שאנחנו שומעים מוזיקה באוטו, אתה זורם. אני זורם, למה לא לזרום? אבל ללכת עכשיו לראות אותו, לא. אם אני אומרת לך, ניקיטה, יש לי זוג כרטיסים להופעה שרואים אותם פיזית. אתה בא? לא יודע, אפשר, הופעה זה תמיד נחמד. וואלה, אז נחיה ונראה. יאללה, תגיעו לארץ. או שאנחנו נטוס לחול בשבילהם. תעשה לנו בטמן. קדימה. זה ספיידרמן. יאללה, אתה בלוק של בטמן. איך אני בלוק של בטמן? כולך בבגדים שחורים, יאללה. וואלה, אל תברח, תציל אותי. עכשיו תעשה ככה, כמו שעשית, כמו הטלף. מה, ככה? ככה, או, הטלף, ותרוץ. אומייגאד, מדהים. טוב, אני הולכת. ביי, יוש. טוב, הגעתי ליד. מרוב התרגשות הקדמתי קצת, השעה עכשיו 10:15, זה אמור להתחיל ב-10:45, בכל מקום בעולם זה בשעה אחרת, כי זה בלייב. טוב, אני מחכה שאביתר יגיע. האמת שהגיעו כבר מלא אנשים, אבל אני סופר ביישנית, אז כאילו לא נעים לי להידחף, ואני רואה אותם כזה עם המרץ של BTS, אז אני יודעת שבוודאות הם הולכים לזה. כאילו כשיש איתי מישהו שאני מכירה, אז הרבה יותר קל לי להיפתח ולדבר. אבל עכשיו אני כזה סופר מתביישת. ואני רואה כזה שהם בקבוצות והם ביחד. לא נעים לי כזה להיכנס להם ולהפריע להם, לא יודעת. למרות שהם נראים נחמדים, אני כולי עכשיו קצת לחוצה. אני מקווה שזה לא נראה מוזר מהצד שאני יושבת כאן לבד על השולחן. למרות שלא נראה לי שמישהו בכלל מתייחס לזה. אני סתם פרנואידית, אני סתם חושבת שמישהו מסתכל, אבל אף אחד לא מסתכל. אני ליטרלי לבד בפלאפון. אני סתם אוברטינקינג, אני יודעת. אני פשוט לחוצה. וואי, יש מלא אנשים. לקחתי קולה ופופקורן, ותראו מי כאן, אביתרוש. מה קורה? מתרגש? וואו, נראה מהמם, איזה לוק של השמחות. יאללה, נכנסים. אימאלה. אומייגאד, יואו. תראה, זה בלייב כבר. רואים את הקהל מתכונן. וואי, ממש הקדמנו.
אני בדד. והם עוד לא עלו לבמה. אשכרה יש צלם שמצלם את זה בינלאומית. אמא! הייתי בדד, בכיסא שם. אני ואביתר אותה שורה. וחברה שלי לא הגיעה, היא לא יכלה להגיע בסוף. אז יש כאן מקום פנוי ליד אביתר, אז באתי לשבת כאן, ועכשיו אני לא אהיה בדד. מיכל, בואי פה, תגידי את הזפה שלך. תגיד תחת. איזה כיף, אני מרגיש בצפון קוריאה, אימאלה, איזה אווירה. יו, הלוואי, אני מתה לטוס לקוריאה, אימאלה. זה פשוט קורה. אומייגאד, אומייגאד, זה מתחיל. לא! יו, כמה תקלות יש כאן. אני רוצה לחזור כספין! אביתר התחרפן. אומייגאד, בעלי. אימא! בואי, חם לי. אימא, אני רוצה. חם לי. כולי בערה מבפנים. וואי, כמה אני צורחת, אימא להם. אימא. השטג התחלנו. וואי, הצרחות האלה שוות זהב. אני אשחרר אותך מהכלא. אימא! יואו! אימא, לאן היא נמסה? בעלי! אימא! בעלי! אימא, תתחתן איתי. וואי, הוא מטורף. פעם ראשונה שאפשר לצרוח בקולנוע. אימאלה, מה זה הכישרון המושלם הזה? אימאלה, הוא מחזיק את המצלמה. וואו, המצלמה התחרפנה. יואו, איך הם מזיעים? תטפטף עליי, בעלי. אני רוצה להרגיש את הזעה שלך. קלאוד יור הנדס. אני לא מבינה כלום. בודו, אני עזר. אני עזר. למה אין תרגום? כי זה בלייב. הם עכשיו מופיעים. עכשיו? ברגע זה ממש לייב. תנופף לי! תשמעי מידה. אני מרגישה כאילו אני בתוך ההופעה. דוגמנים! השלפוחית שלי רגישה! וואו! אי מלא! זה מהמם! אי מלא! בוא נה, איזה הפקה מושקעת! אני בונדרי, אותו איזה גדול, איך הוא ינדרי? חיים! זה עמיר, דפוס הזה מושיט, אה? איך הם מחליפים בגדים כל כך מהר? יו, אני חולה על השיר הזה! תפתחו לי!
זהו, אז אתר הולך להיות הרקדן שלהם. תחשבו על זה שהם גם שרים בלייב וגם רוקדים בלייב, זה ממש קשה. והריקודים שלהם ממש מטורפים. זה לא פלייבק, הם באמת שרים. והם עדיין שומרים על החיוך. שמאלה. אני המוכר. כל פעם שהם מסיימים לשיר, אז יש מעברון. זה אחד המעברונים שיש. בזמן הזה הם מחליפים בגדים. וואי. יואו, כולם עומדים. מה הם אומרים שאני חייבת על הארץ? איזה אנרגיות. זה נראה כמו איזה עשרות אלפים. אומייגאד, וואי זה מלא. כל האורות הקטנים זה אנשים. הרמי. צריך למחוא כפיים כל פעם שיש לב סגול. הופה! מה זה, כמה תלבושות יש להם? בטח הסטייליסטית עושה עבודה קשה. יורד להם גשם בהופעה. וואי, הם אשכרה רוקדים בגשם. יש לנו אותו פלאפון. בואו לישראל! לא, תלכו! הכי קרוב שלי אליהם אי פעם. וואו, היה כל כך כיף. וואלה, זה התעלה על הציפיות שלי, כאילו לא ציפיתי שזה יהיה ככה. בא לי ללכת לעוד דברים כאלה, אם יש תעדכנו אותי.